פרשת השבוע, פרשת תרומה, הפרשה הזאת פותחת את החלק השני של ספר שמות. החלק הראשון, למעשה ספר שמות מתחלק, אפשר לחלק אותו לשלושה חלקים. הפרשיות הראשונות עוסקות בשעבוד, גלות וגאולת מצרים. פרשת יתרו משפטים, מתן תורה. ומפרשת תרומה, חמשת הפרשיות הבאות, תרומה, תצווה, כי תישא, ויקל ופקודי, עוסקות בהקמת המשכן. הקמת המשכן, ונדבר היום על משהו שקשור לעניין הזה. אז את השיעור הזה נקדיש לרפואה שלמה לחברינו שמואל בן חנה, שזקוק לרפואה בתקופה הזאת. אז אבא שלי, יש לו ניתוח ביום חמישי. שיהיה רפואה שלמה, בעזרת השם. אז דברי התורה שנאמר יהיו לזכות ולרפואה שלמה לשני החולים האלה וכל שאר חולי עמו ישראל. אוקיי. הכותרת, השם של הפרשה זה פרשת תרומה. למעשה הפרשה עוסקת בציווי לבנות את המשכן. אבל השם של הפרשה זה פרשת תרומה. בואו נראה את שני הפסוקים הראשונים ועוד שני פסוקים בהמשך, ואז ניכנס ונתמקד בנושא שעליו אנחנו רוצים לדבר. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. התכלית היא לבנות משכן, משכן, מקדש, כמו שכתוב שם בהמשך, פסוק ח' וט', ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כלה וכן תעשו. ואז משה מקבל פירוט של בדיוק כל האביזרים שישנם במשכן, שצריכים להיות במשכן, וזה משתרע על הפרשה הזאת, ועל הפרשה הבאה זה יותר בידי הכהונה והמשך של הפרטים הנדרשים. ורק בעוד שלושה שבועות נקרא את פרשת ויקל, ששם הוא משה מקהיל את העם ומצווה וחוזר על כל הציוויים מחדש, של מה הוא צובה ואיך צריך לבנות את המשכן. כמה דברים שאני לא יודע עד כמה נספיק לגוע בכולם, אבל לפחות כמה הערות. אבל חלק מהם בוודאי לא נספיק לדבר היום. הציווי הזה הוא קצת שונה מהאופן של הציוויים הרגילים. אם יש מצווה לבנות משכן, יש מצווה לבנות משכן. כאן כתוב שזה תלוי בנדבת הלב. נדבת הלב. צריך להבין את הביטוי הזה. המילים ויקחו לי תרומה, הם גם כן... אפשר היה לכתוב את זה אחרת. מה זה ויקחו לי תרומה? ויתנו. ויתנו, מה זה ויקחו? ויקחו לי תרומה. ומה זה לי? ויקחו או שיבנו משכן. כן? אז הניסוח פה, כל אחד מהדברים שאני מאיר פה, מאחוריו יש עניינים גדולים מאוד. אנחנו נתמקד, נתחיל מדבר אחד, נראה כמה נספיק. המילה תרומה, כשלעצמה, תרונה הסבר, אני חשבתי לייחד לאיזה שיעור בפני עצמו. אנחנו רגילים לביטוי הזה, לשמוע שתורמים לפה ותורמים לשם ותרומה, אבל השורש של המילה זה להרים. להרים. לקחת דבר ממקום מסוים ולשים אותו במקום גבוה יותר. זה המשמעות. זאת אומרת, להעלות את הערך של הדבר ממקום רגיל למקום מורם יותר. זה תרומה. עכשיו, המילה מוזכרת כאן כאשר זה השם של הפרשה. כי כאן מדובר בעצם על התרומה הכי מדהימה שאפשר בכלל להעלות על הדעת. וזה שהאדם ייקח משאבים אנושיים, משאבים פיזיים, טכניים, מתכות, זהב, הכסף, ונחושת, וכן צמחים וכן הלאה. ומהדבר הזה בונים בית לריבונו של עולם. בונים מקום שבו תשרה השכינה של הקדוש ברוך הוא. אין דבר יותר גבוה. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על להעלות דבר ממקום נמוך למקום גבוה, אז לקחת חומרים, אפילו אם הם ברמה של החומר הם יקרים, חומרים יקרים, נגיד אבנים טובות, מרגליות, כמו שהיו באבני החושן ואבני היפות, וגם זהב, חסף ונחושת, אבל להרים אותם, להפקיע אותם מהקטגוריה החומרית שלהם, ולהפוך אותם למשהו שמכיל בתוכו את
את הרוחניות האולטימטיבית, את ריבונו של עולם. ולכן אין מקום יותר ראוי למושג תרומה מאשר להיות השם של הפרשה. פרשת תרומה, לקחת חומר ולעשות ממנו, להפקיע אותו ממסגרות החומר ולשים אותו במקום הרבה יותר גבוה. אוקיי, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו. אז עמדנו על כך ש... מה זאת אומרת? יש פה עניין הלב, הלב מעורב כאן. הלב מעורב. ולא רק הלב, אלא נדבת הלב. עכשיו, הלב בעולם המושגים של התורה, של התנ"ך, הלב, כמובן לא מדובר פה על הלב הפיזי, שמזרים דם לכל הגוף, כן, אותה משאבה. הלב זה מקור הרגשות, ובעצם מקור המוטיבציה לפעולה. זה המושג, לב. עכשיו, פה מדובר על נדבת הלב. נדבת הלב, זאת אומרת, לא רק שזה המוטיבציה, אלא המוטיבציה הזו צריכה להיות בהתנדבות. בהתנדבות זאת אומרת, עם רצון פנימי עמוק לתת. אז רק מצד מי שבאופן הזה יתרום את התרומה, התרומה הזאת תתקבל. מעט כל, המילה לקיחה כתובה פה פעמיים, ויקחו לי תרומה, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. זאת אומרת, הלקיחה תהיה רק ממי שתורם בנדיבות לב. בנדיבות לב. התכלית של כל העניין, זה כמו שראינו, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. מכאן לומדים שמקדש קרוי משכן ומשכן קרוי מקדש. כי בית המקדש בעצם היה יותר מאוחר בירושלים. אנחנו מדברים פה על השנה הראשונה שהם יוצאים מארץ מצרים, עוד נכונו לנו 40 שנה במדבר, ואחרי זה גם אחרי הכניסה לארץ, ייקח זמן עד ששלמה המלך יבנה את בית המקדש בירושלים. בינתיים היה את המשכן הזה. וההבדל בין המשכן לבין המקדש, זה שהמשכן היה נייד, והמקדש היה במקום מאוד ספציפי, בירושלים, בהר הבית, בהר המוריה. אבל הגמרא לומדת מכאן שמקדש קרוי משכן ומשכן קרוי מקדש. מעניין למה היה צריך להדגיש את זה כאן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ולמה לא היה מספיק לכתוב, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. מה זה ושכנתי בתוכם? בתוכם בפשט, הכוונה היא אני אשכון ביניהם, בתוך עם ישראל. הם יעשו את המשכן, וזה יגרום להשראת השכינה בתוכם. אבל גם פה, ונראה כמה נוכל להבין את העניין הזה, לכאורה היה צריך להיות כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכו. בתוכו של המקדש. לא כתוב כאן, כתוב כאן בתוכם. ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כלה, וכאן כתוב משכן. פה כתוב מקדש, כאן כתוב משכן, וכן תעשו. וכן תעשו. וכן תעשו הוא גם כן, מה זה וכן? למה צריך תבב? את תבנית המשכן ואת כל כליו, כן תעשו, וכן תעשו. אז נראה, שאלנו כמה שאלות, ננסה להתמקד בחלק מהם ולהבין פה דבר מאוד מאוד גדול. הדבר הראשון, כמו שפתחתי, בסקירה של מה כולל ספר שמות. למה עניין בעניין המשכן הוא חלק מספר שמות? כאילו זה דבר בפני עצמו, אפשר לשים אותו יחד עם ויקרא, כי ויקרא זה כל העניין של הקורבנות והכל. למה זה צריך להיות בספר שמות? איך זה מתחבר לשעבוד מצרים, לגאולת מצרים ולמתן תורה? איך זה מתחבר לזה? אז בואו נראה דברים מאוד מאוד מהותיים שכותב הרמב"ן בהקדמתו לפירושו לספר שמות. נראה את דבריו של הרמב"ן. הקדמה לספר שמות. השלים הכתוב ספר בראשית, שהוא ספר היצירה, בחידוש העולם ויצירת כל נוצר, ובמקרה האבות כולם שהן כאין יצירה לזרעם. נסביר את זה? הרמב"ן קורא לספרים האלה, בראשית ושמות, בשמות. ספר בראשית הוא ספר היצירה, ספר שמות הוא ספר הגאולה. עכשיו הוא מסביר, וחשוב להבין, למה ספר בראשית הוא ספר היצירה. לכאורה בגלל בריאת העולם, אבל בריאת העולם זה רק הפרק הראשון של התורה. יש אחרי זה דברים שונים שקרו. למה כל הספר נקרא ספר היצירה? אז נחזור שוב על המשפטים האלה. ספר בראשית הוא ספר היצירה.
יצירת בריאת העולם בחידוש העולם ויצירת כל נוצר. עכשיו, מה עם ההמשך של ספר בראשית? אחרי בריאת העולם. ובמקרה האבות, כלומר, פרשת לך לך ואילך, אברהם, יצחק ויעקב, ובמקרה האבות כולם, שהם כעין יצירה לזרעם. כשם שהקדוש ברוך הוא ברא את הנבראים שיעבו אחר כך את הבריאה, גם כל מה שקרה לאבות, זוכרים את הדברים המפורסמים של מעשה אבות סימן לבנים, כל מה שקרה לאברהם, יצחק ויעקב, בעצם זה השורשים של הדברים שיבואו לידי ביטוי בהיסטוריה של הצאצאים שלהם, שזה עם ישראל לדורותיו. לכן זה נמצא בתוך ספר היצירה, כי מה שקרה לאבות זה היצירה, כמו שמעשה בראשית זה היצירה של הבריאה, אז גם מקרה האבות כולם, כל הדברים שקראו, עברו על האבות אברהם, יצחק ויעקב, שהם כן יצירה לזרעם. מפני שכל מקריהם ציורי דברים, לרמוז להודיע כל העתיד לבוא להם. עכשיו, אני בכוונה הבאתי את הקטע הזה שמדבר על ספר בראשית, כדי להתחבר, כי הוא מחבר את זה עם ספר שמות. ועכשיו תראו, ואחרי שהשלים היצירה בספר בראשית, התחיל ספר אחר, בעניין המעשה הבא מן הרמזים ההם. יש מעשה אבות, דברים שקראו לאבות, סימן לבנים. אז יש את הסימן שהוא היה אצל האבות, עכשיו יש את הביצוע, את הביטוי שלו. זה המעשה שבא מן הסימן ההוא, מן הרמזים ההם. ונתייחד ספר ואלה שמות בעניין הגלות הראשון, הנגזר בפירוש, זה גלות מצרים, הנגזר בפירוש בברית בין הבתרים, ובגאולה ממנו. ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, וגם את הגר אשר יעבוד עודן אנוכי. ולכן חזר והתחיל בשמות יורדי מצרים ומספרם, אף על פי שכבר נכתב זה בספר בראשית. בעבור, כי ירידתם שם הוא ראשית הגלות, כי מאז הוחל. הגלות, גלות מצרים התחילה מהירידה של יעקב ובניו למצרים, לכן זה בפתיח של ספר שמות. ועכשיו הוא ממשיך, שימו לב, זה דבר מאוד מהותי. והנה הגלות איננו נשלם עד יום שובם אל מקומם ואל מעלת אבותם ישובו. נחזור עוד מעט על המשפט הזה, הוא יתבאר כתוצאה מהדברים הבאים. וכשיצאו ממצרים, אף על פי שיצאו מבית עבדים, עדיין יחשבו גולים. כלומר, גלות מצרים נמשכת גם אחרי היציאה ממצרים. עד מתי? כי היו בארץ לא להם נבוכים במדבר, הם עוד לא הגיעו אל המנוחה ואל הנחלה, אל ארץ ישראל. וכשבאו אל הר סיני, קיבלו את התורה, ועשו המשכן, ושב הקדוש ברוך הוא וישרה שכינתו ביניהם, אז שבו אל מעלת אבותם. זאת אומרת, מתי הגלות מסתיימת? רק ביום שובם אל מקומם ואל מעלת אבותם ישובו. מתי זה קרה? בבניית המשכן. למה? הוא מסביר את זה. אני חוזר על כל העסק הזה ביחד. על כל השורות, מתחילת הקטע. והנה הגלות איננו נשלם עד יום שובם אל מקומם ואל מעלת אבותם ישובו. וכשיצאו ממצרים, אף על פי שיצאו מבית עבדים, עדיין יחשבו גולים, כי היו בארץ לא להם נבוכים במדבר. וכשבאו אל הר סיני ועשו המשכן, ושב הקדוש ברוך הוא וישרה שכינתו ביניהם, אז שבו אל מעלת אבותם. במה זה, מה הסבר לזה? שהיה סוד אלוה עלי אוהליהם. היה את האוהל של אברהם. והיה את האוהל של יצחק, והיה את יעקב שהיה יושב אוהלים, הן באוהל של אברהם והן באוהל של יצחק. והאבות, כתוב במדרש, נראה את זה אחר כך במקור, והם הם המרכבה. האבות הם המרכבה. נסביר את זה יותר מאוחר. יש דבר שנקרא מרכבה, המרכבה שכביכול עליה רוכב ריבונו של עולם. זה מעשה מרכבה שמתואר ביחזקאל. ולמרכבה הזאת יש ארבעה אופנים, גלגלים כביכול, אופנים של המרכבה. והאבות, אברהם, יצחק ויעקב, הם שלושה מארבעת האופנים של המרכבה. הרביעי זה דוד המלך. אבל זה יותר מאוחר. יש, עכשיו, הם, האבות הם המרכבה. וכשהקדוש ברוך הוא כביכול, זה משל, כן, יש מרכבה ויש את הרוכב. הרוכב זה ריבונו של עולם. כשריבונו של עולם רוכב על המרכבה, זה נקרא שהקדוש ברוך הוא שוכן. כלומר, האבות היו המקום שבו שכנה השכינה. לכן,
רק כשבני ישראל באו אל הר סיני ועשו את המשכן, ושב הקדוש ברוך הוא וישרה שכינתו ביניהם, אז האבנים, עם ישראל, שבו אל מעלת אבותם. שהרי האבות היו המרכבה לשכינה. שהיה סוד אלוה על אל אוהליהם, והם הם המרכבה, ואז נחשבו גאולים. אז נחשבו גאולים. זאת אומרת, הגלות נמשכת עד הקמת המשכן. אחרי הקמת המשכן והשראת השכינה במשכן, שזה סוף ספר שמות, שהקדוש ברוך הוא כתוב, נגלה וכבוד השם מלא את המשכן, זה סוף ספר שמות, סוף פרשת פקודי, אז הם חזרו אל מעלת אבותם. ואז בעצם נגמרה הגלות. אפילו שהם לא היו בארץ ישראל. אפילו שהם לא היו בארץ ישראל. זאת אומרת, זה מעניין, כשהרמב"ן כאן אומר, שגלות מצרים מסתיימת במשכן, עוד לפני הכניסה לארץ. כי המצב שבו הקדוש ברוך הוא שוכן בתוך עם ישראל, זה נקרא סיום הגלות. כך הוא אומר, בפירוש. ושב הקדוש ברוך הוא וישרה שכינותו ביניהם, אז שבו אל מעלת אבותם. והוא חוזר על זה שוב. והם, האבות הם המרכבה, ואז נחשבו גאולים. רק אז נחשבו גאולים, ולכן נשלם הספר הזה בהשלימו עניין המשכן, וביות כבוד השם מלא אותו תמיד. מה המשמעות שהאבות הם המרכבה, ואנחנו צריכים להגיע למעלת האבות כדי להיות גאולים? אז הנה המדרש, נכון? הוא מביא פה את המדרש. האבות הם המרכבה בראשית רבה, אז בואו נראה את המדרש. זה כתוב, המדרש הזה באותם מילים כתוב גם על אברהם וגם על יעקב. יותר מאוחר נראה על אברהם. ויעל אלוהים מעל אברהם, אמר יש לקיש, האבות הן הן המרכבה. שנאמר ויעל אלוהים מעל אברהם. ויעל מעליו אלוהים. זה גם שם אצל אברהם בפרק כ"ה. והנה השם ניצב עליו אצל יעקב. והנה השם ניצב עליו. עליו הכוונה היא כביכול שהם נושאים את השכינה. האבות הם עם המרכבה. עכשיו, מה שקורה כאן זה שבמקום האבות יש משכן שעשוי מזהב, הכסף ונחושת וכו'. המשכן הזה צריך להיבנות בנדבת ליבם של בניהם של האבות, ואז תשרה עליו השכינה, ואז חזרנו למעלת אבותינו. לא, זה על יעקב. אפשר לפרש את זה כך או כך, אבל במדרש זה כתוב על יעקב. כלומר, המדרש מתאר שזה השרת השכינה על יעקב. אוקיי. עכשיו בואו ננסה רגע להבין את המשמעות של הדבר הזה. מה זאת אומרת לבנות משכן פיזי? יש שם תיאור, אנחנו נראה את זה בפרשת השבוע. של קרשים, זה מבנה. זה מבנה. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא שוכן בתוך מבנה? כשהנביא ישעיהו, פסוקים מפורסמים בנבואת ישעיהו, קראנו את זה בהפטרה של השבוע שעבר. כה אמר השם, נכון? פרשת היה שבת וראש חודש, אז ההפטרה של שבת וראש חודש זה השמיים כיסי. זה הפרק האחרון של ישעיהו. אז שימו לב רגע למשפט הזה, שפותח, פסוק א', כה אמר השם, השמיים כסאי, והארץ אדום רגלי, איזה בית אשר תבנו לי, ואיזה מקום מנוחתי. איך אפשר לבנות בית עם השמיים כסאי, והארץ אדום רגלי, מה המשמעות של לבנות מבנה על הארץ, כן? שבתוכו תהיה השכינה, איזה בית תבנו לי. זה שאלה, זה תמיהה, זה מין שאלה כזאת שזה בלתי אפשרי. אז זה ישעיהו, ולא רק זה. כששלמה המלך בונה את הבית הראשון בירושלים, אז בחנוכת הבית הוא נתן נאום, שלמה. יחסנו לנאום הזה בשיעורים רבים בעבר מזוויות שונות. בין היתר הוא מדגיש את העניין הזה. מלכים א' פרק ח', שלמה המלך אומר כך, כי האומנם ישב אלוהים על הארץ, הנה השמיים ושמי השמיים לא יחלקלוך. אף כי הבית הזה אשר בניתי. אז אתה בכל זאת מבקש מאיתנו לבנות לך מבנה על הארץ, אבל השמיים ושמי השמיים לא יחלקלוך. וכן, איזה בית אשר תבנו לי, אומר הנביא ישעיהו. אז מה פירוש העניין הזה? מה גם שלכאורה העניין של בניית המשכן זה ציווי. זה לכאורה ציווי לא רלוונטי היום.
זה פעם היה נדרש, נכון? אז שהם היו במדבר, היה צריך את, את התרומה הזאת כדי לבנות את המבנה ההוא שהיה במשכן. אבל איך זה רלוונטי לדורות הבאים? עכשיו, שכתוב בפסוק, וכן תעשו, וכן תעשו, אז כתוב במדרש, וכן תעשו לדורות. מה זאת אומרת לדורות? נבנה המשכן, אחר כך נבנה בית המקדש הראשון, ואחרי זה נבנה בית המקדש השני, אבל כל זה היה בנקודות מסוימות ספציפיות בזמן, זה לא מצווה תמידית לדורות. מה עניין פרשת בניית המשכן רלוונטית אלינו, עכשיו, לדור שלנו, לדור שקדם לנו, לדור שקדם לנו, לדור שקדם לנו. כלומר, לכאורה זה מתייחס לזמנים מאוד ספציפיים בהיסטוריה שהיה צורך לבנות את המשכן במדבר, את בית ראשון בתקופת שלמה, את בית שני בתקופת עזרא. איך זה רלוונטי לדורות? אנחנו נראה פה דבר מאוד מאוד עמוק, שיסודותיו בתורת הקבלה, בתורת הסוד, ונראה איזה השלכה יכולה להיות, איזה השלכה יש לדבר הזה, מבחינתנו. אני אתחיל בציטוט שאנחנו לא נפרט אותו בכלל, כי אני לא מבין אותו. קבלה גמורה. מספר בקבלה שנקרא ספר יצירה. יצא לנו בשנים שעברו לנגוע טיפה ולצטט פה ושם. אז בספר יצירה יש כמה וכמה פרקים ומחולקים לקטעים שנקראים בשם משניות. בפרק ו' בספר יצירה כתוב כך, לא נבין, אל תצפו, זאת אומרת אני מתאים את רמת הציפיות. אל תצפו להבין, אני לא מבין. אז אוקיי, זה מה שכתוב שם. ספר יצירה, פרק ו' משנה א'. ספר יצירה זה ספר שמתאר איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז כתוב כך, שלושה אבות ותולדותיהם. השלושה אבות ותולדותיהם אפשר להסביר אברהם, יצחק ויעקב. תולדותיהם לכאורה זה עם ישראל, אבל זה הרבה יותר מזה. זה הרבה יותר מזה, זה קשור לעניינים נסתרים של הספירות וכן הלאה. שלושה אבות ותולדותיהם, והמשפט השני ממש לא מובן, ושבעה כובשים, כובשים וצבאותיהם, ושנים עשר גבולי אלכסון. אז השנים עשר מסתדר גם כן לכאורה עם השבטים, אבל שוב, זו הבנה מאוד חלקית מתוך דברים הרבה יותר פנימיים. מה זה בדיוק גבולי האלכסונים? מי הם שבעת הכובשים וצבאותיהם? אבל כאן כתובים הקודים של איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. זאת אומרת, כאן כתוב הסוד של הבריאה, בספר הזה, ספר יצירה. נראה אבל את המשפט האחרון. הוא ראיה לדבר, כנראה לדבר הזה, ראיה, עדים נאמנים, עולם, שנה, נפש. ראשי תיבות, עשן. נו, אז מה אנחנו מבינים מזה? מה אנחנו מבינים מזה? כלום. אתה מתאמץ, מתאמץ, ונשרף לך המוח ויוצא עשן, ואתה לא מבין כלום. טוב, בשביל זה צריך ללמוד קבלה, וזה קבלה כבדה, זה לא איזה דברים פשוטים. טוב, למה אני מביא את כל המשנה הזאת? בגלל העשן, עולם שנה נפש. בואו נעשה רגע קצת לפי ערכנו במסגרת המאוד קלושה הזאת, בלי כל הידע הנדרש, להסביר קצת, קצת את העניין הזה שנקרא עולם שנה נפש. הבריאה, כאמור זה ספר יצירה. מדובר פה על היצירה, על בריאת העולם. עכשיו, במימד הפיזיקלי של העולם, נצרף לזה גם את המימד הלא פיזיקלי, אבל לפחות במימד הפיזיקלי של העולם, יש צורך לפני שבוראים את העולם, לבנות את המסגרות שבתוכם העולם מתקיים. שתי המסגרות הבסיסיות הם המרחב והזמן. החלל והזמן. Time and space. אז שני הביטויים האלה מתוך שלושת העולם שנה נפש, עולם זה מרחב. המרחב הוא המקום שבתוכו נוצרה היצירה. שנה זה זמן. חלל, מרחב וזמן, אלה שני הדברים הראשונים.
עכשיו, זה לכאורה המסגרת של המציאות הפיזיקלית. נפש זה האדם. עכשיו, האדם מבחינה מסוימת הוא נברא אפר מן האדמה. דהיינו, כשאנחנו מדברים על המציאות של החומר, אז אמרנו, כדי שהחומר יוכל להיות, צריך מקום וצריך זמן. אז יש מקום ויש זמן, ויש חומר. עכשיו, הקדוש ברוך הוא בסוף מעשה בראשית בורא את האדם, ובסוף מעשה בראשית כשהוא בורא את האדם, הוא לוקח את האדם, את הגוף של האדם, אפר מן האדמה. האפר הזה דהיינו, הוא שייך אל המקום ואל הזמן. הוא בתוך החומר. אבל אל הגוף הזה הוא מצרף נשמה. והנשמה לא שייכת בכלל למערכת החומרית. ולכן האדם הוא יצור חשוב בפני עצמו. המרחב והזמן כוללים את כל המציאות החומרית. האדם חלקו מגיע מן המציאות החומרית, אבל החלק הגבוה יותר שלו שנקרא נשמה מגיע ממציאות גבוהה יותר ומצורף. החלק הזה מצורף אל החומר. ולכן כלל הדברים שנמצאים בבריאה זה עולם, שנה, נפש. עכשיו, המציאות החומרית כשלעצמה היא מציאות של חולין. חולין, חול, הפוך מקודש. המבדיל בין קודש לחול. המציאות החומרית זה חומר, חומר זה חולין. אלא שבתוך כל מציאות של חולין, כדי שהיא תוכל להיות, להתקיים, היא צריכה נקודה מסוימת של קדושה. כלומר, יש נקודת קדושה בתוך המציאות החומרית. עכשיו בואו נראה את הטבלה הבאה. זו טבלה שאני עשיתי, היא לא מחייבת, אבל פשוט כדי להסביר קצת את שלושת המילים האחרונות שם במשנה. אז ראינו שהעדים הנאמנים הם עולם, שנה, נפש. עולם זה מקום. שנה זה זמן. נפש זה אדם. אז קצת הסברנו, כי האדם לכאורה עוד פעם, החלק הפיזי שלו, החומר לקוח מן המרחב והזמן, מן החומר שנמצא בתוך המרחב והזמן. אבל מצורף בו משהו שנמצא מעבר לחומר, שזה הנשמה, וזה נפש, נפש האדם. נקודות הקדושה בכל שלושת אלה, אמרנו שכל אלה לכאורה הם חומריים, אבל צריכה להיות להם איזושהי יניקה ממקום של קודש. אז בעולם, המקום המקודש בעולם, בחלק הפיזי של המרחב, זה הר הבית, בית המקדש. נכון? המשנה, יש משנה במסכת עדויות, 10 קדושות הם, ארץ ישראל קדושה מכל העולם, ירושלים קדושה מכל ארץ ישראל, ויש את בית המקדש, והמקום הכי קדוש בבית המקדש זה קודש הקודשים. אבל בית המקדש ככללו הוא נקודת הקדושה של המקום, של העולם. בזמן, נקודת הקדושה בזמן זה ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. קדושת השבת. אז קדושת השבת היא הקדושה במימד שנקרא זמן. במימד שנקרא מרחב, הקדושה היא קדושת בית המקדש. במימד של הזמן, הקדושה היא קדושת השבת. במימד של הנפש, של כל בני האדם בעולם, אז האדם הקדוש הוא היהודי. עכשיו זה כתוב, בואו תראו איך. בית המקדש נקרא בשמו, בית המקדש. שבת נקראת שבת קודש, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. עם ישראל נקרא, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. ואני תמיד אומר בהלצה, שיהודי הוא בעצם גוי. הוא רק גוי קדוש. זאת אומרת, זה קצת משחק מילים, כי גוי זה גם אומה. כן? אז גוי קדוש. כלומר, נקודות הקדושה בעולם הם בית המקדש, שבת ויהודי. יש זמן מסוים בשנה שכל שלושת הקדושות האלה מתכנסות למקום אחד. יום אחד בשנה שבו הכהן הגדול
וקידשתו הוא האדם הקדוש ביותר בעם ישראל, ביום הקדוש ביותר, שאגב נקרא שבת שבתון, כך נקרא יום הכיפורים, שבת שבתון, נכנס לקודש הקודשים. ואז שלושת הקדושות האלה מתכנסות למקום אחד. אבל מתוך כל הדבר הזה, אם אנחנו חוזרים למשנה שמה, הוא ראיה לדבר עדים נאמנים, עולם שנה נפש. עולם שנה נפש. הנפש זה היהודי. מתי היהודי נהיה קדוש? במתן תורה. קראנו את זה בפרשת יתרו. משה רבנו, הקדוש ברוך הוא שולח את משה רבנו להציע לעם ישראל, ואתם תהיו עם ממלכת כהנים וגוי קדוש. ומשם ואילך, כשאמרנו נעשה ונשמע, הסכמנו להיות קדושים. וזה פרשה שלמה בתורה, בספר ויקרא, קדושים תהיו כי קדוש אני השם. איך אנחנו נהיים קדושים? איך? אנחנו בני אדם, כמו כולם, נכון? מה עושה אותנו לקדושים? דבר אחד. אנחנו אומרים את זה, צריכים להגיד את זה 100 פעמים ביום. בברכה. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו. במה? במצוותיו. מה עושה אותנו לקדושים? המצוות. בזה אנחנו שונים מכל אומות העולם. יש לנו תרי"ג מצוות. להם גם יש מצוות, אבל המצוות האלה לא עושות אותם קדושים. יש להם 7 מצוות. כל המצוות שלהם הם מצוות לא תעשה. זה לא מצווה לעשות משהו, אלא להימנע מעשייה. לא לעבוד עבודה זרה, לא לרצוח וכן הלאה. זה לא. יש, גם לנו יש מצוות לא תעשה, אבל יש לנו מצוות עשה. והמצוות עשה עושות, אנחנו באמצעותם נהיים קדושים. עכשיו הסברנו את זה, אני לא אכנס לזה, עכשיו אני רק אזכיר את זה ברמה של ממש, ברמה תקצירית מאוד. נו, יש מצוות לא תעשה בתורה, נכון, אבל יש מצוות עשה. המצוות העשה הן פעולות אקטיביות שצריך לעשות. וזה מה שעושה אותנו לקדושים. עכשיו בואו נסביר את המושג שנקרא מצווה קצת. המילה מצווה, מצוות, יכולה להיכתב כך, מם צדיק וו וו תף. אם נרחיק את המם מיתר המילה, נקבל את המילה צוות. צוות. המצווה היא הקשר שבין הקדוש ברוך הוא שהוא המצווה אלינו המצווים, והקשר נעשה באמצעות המצווה. כלומר, כדי לקיים מצווה צריך 3 דברים. צריך מצווה, צריך מצווה, צריך מצווה שזה גילוי רצונו של המצווה, שכשהמצווה בוחר להתחבר אליה ולאמץ אותה כרצונו, עשה רצונך כרצונו, אז יש חיבור בין המצווה למצווה. עכשיו, הואיל והמצווה הוא הקדוש ברוך הוא, כשאנחנו מתחברים באמצעות עשיית המצווה, אנחנו מתחברים לקדושה. וזה המשמעות של ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, זאת אומרת, מכאן ואילך, ממעמד הר סיני, שיש מצוות, ואנחנו מצווים בהם וקיבלנו אותם עלינו, נעשה ונשמע, אז אנחנו גוי קדוש. טוב, עכשיו, אחרי כל זה, בואו נחזור לפרשה שלנו. אני אתחיל עם דבריו המאוד עמוקים של רבנו צדוק הכהן מלובלין, הפרי צדיק. פרי צדיק על הפרשה הזאת, הוא מחבר את כל התורה כולה ברובד הסוד, עם המדרש, עם הפשט ועם הרמז, תמיד. והוא מדבר על זה ממש ברמה מאוד מאוד מרוכזת. אז בואו נראה רגע את דבריו כאן בפרשה הזאת. אמר השם יתברך, ועשו לי מקדש, נכון קראנו את זה, אלה הפסוקים הראשונים של הפרשה, יקחו לי תרומה ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. אמר השם יתברך, ועשו לי מקדש, שבכל מקום שאתם הולכים, אז במדרש כתוב כך, שבכל מקום שאתם הולכים, בית אחד עשו לי שאדור בתוכו, שיהיה מקום מיוחד לשכינה. הזכרתי את זה בשיעורים אחרים, בשנים שעברו, אני ממש אומר את זה עכשיו כאן גם כן, אבל בקצרה. בדרך כלל אנחנו קוראים את פרשת תרומה, כאשר בזמן זה יוצא עם ראש חודש אדר. כלומר, ראש חודש אדר הוא או לפני פרשת תרומה כמו השנה, או אחרי, אבל בשבוע שבסמיכות תמיד יוצא חודש אדר. יש מדרש. המדרש אומר כך. משל למה הדבר דומה? למלך. שהייתה לו בת, והוא היה מאוד קשור אליה.
לימים הבת הזאת הגיעה לפרקה והייתה צריכה להינשא. ואכן, בשעה טובה ומוצלחת, היא התחתנה עם איזשהו אדם, נסיך מכובד, מלך של מקום אחר, והוא נשא לאישה את ביתו של המלך הזה. אז בא המלך, אבא של הנסיכה, ואמר לחתן שלו, יש לי בת, אני לא יכול להיפרד ממנה. אני מאוד קשור אליה. אני לא יכול להיפרד ממנה. מצד שני, היא צריכה להתחתן, ועכשיו אתה בעלה, ואתה תיקח אותה. אבל לא יכול להיפרד ממנה. לכן אני מבקש מכם בקשה. אתם, יש לכם ברוך השם מספיק אמצעים, איפה שתגורו ותבנו ארמון, תעשו בארמון הזה חדר אחד מיוחד בשבילי. כי אני אבוא לבקר הרבה, כי אני לא יכול להיפרד מהבת שלי. אז זה מה שכתוב, שבכל מקום שאתם הולכים, בית אחד עשו לי שאדור בתוכו, שיהיה מקום מיוחד לשכינה. אז המלך זה הקדוש ברוך הוא, הבת זה התורה, והחתן זה עם ישראל. אז הוא אמר, תעשו לי קיטון, תעשו לי חדר אחד שאני אדור איתכם. אז אחרי פרשת יתרו, משפטים, מתן תורה, אז הייתה חתונה, ביום חתונתו ויום שמחת ליבו זה מתן תורה. אז בא המלך ואומר, רגע, אני צריך שתעשו לי מקום שאני אוכל לבוא לשכון ביניכם, איתכם, לבקר את הבת שלי, אני לא יכול להיפרד ממנה. אז לכן בא פרשת תרומה אחרי פרשת, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. עכשיו איך זה נקרא בלשון המדרש? עשו לי בית אחד שאדור בתוכו. וזה חודש אדר. אדר זה, א' זה אלוקים, ריבונו של עולם. דר, השם דר איתנו. עכשיו זה לא סתם משחק, זה כתוב בספרי קבלה, וצריך לדעת שבחודש אדר, כתוב במגילת אסתר, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרעם, שהם קיבלו את התורה מאהבה. זאת אומרת, זה כאילו חודש אדר הוא החודש של קבלת התורה, מאהבה, כי במעמד הר סיני זה היה כפה עליהם הר כגיגית, זה היה מיראה, כן? אבל האהבה הייתה בפורים, ולכן כל זה מתחבר. אתם מבינים? קוראים את פרשת תרומה, מיד אחרי פרשת יתרו, משפטים, שזה כביכול החתונה שהמלך נתן את ביתו לעם ישראל, והוא אומר להם, אבל תעשו לי מקום שאני אוכל לדור ביניכם. בסדר? אז זה המדרש. טוב, עכשיו מסביר רבנו צדוק הכהן, זה דבר מאוד עמוק, נראה. אמר השם יתברך, ועשו לי מקדש, שבכל מקום שאתם הולכים, בית אחד עשו לי שאדור בתוכו, שיהיה מקום מיוחד לשכינה, זה ציטוט מהמדרש. וכבר אמרנו, דהו שזה בעולם שנה נפש. אז לפני זה קצת נתנו הקדמה על מה זה עולם שנה נפש, מה הוא מתכוון. מקום המקדש בעולם, זה הקדושה של הספייס, של המקום, של החלל. ויום השבת בשנה, שאז השם יתברך, כאן הוא אומר דבר מעניין, שיסודו בזוהר, ויום השבת בשנה, שאז השם יתברך שוכן בלב ישראל, ונעשה הלב הר קודשי. מה הוא מתכוון? שהשם יתברך משפיע דברי תורה בלב כל אחד מישראל. הוא כתיב, לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. דע ליבה דמדורה דייצר הרבה, כמו שאמרו בזוהר, שבשבת נעשה הלב בחינת בית המקדש, הר קודשי, ניצול מכתרוג היצר הרע, אני אסביר את זה בקצרה. בשבת אנחנו צריכים להתנתק מכל החומר. נכון, צריך להכין את הכל מראש, אבל בשבת עצמה לא עוסקים בחומר. כשלא עוסקים בחומר, אז עוסקים במציאות הרוחנית. ולכן שבת הוא יום של התעלות, הוא יום של התרוממות, הוא יום של קדושה. עכשיו, איפה הקדושה נמצאת? בלב. וזה קשור לעניין של אשר ידבנו ליבו. זה תרומה של ידבנו ליבו. תרומה זה מקום גבוה יותר. אז השבת, מכיוון שבשבת אנחנו מצווים להתנתק מהחומר. החומר, שקיעה בחומר, מרחיקה אותנו מהמדרגה הרוחנית. אז זה כל השבוע. בשבת לא, בשבת אנחנו מתנתקים מן החומר. לא ניתנו שבתות וימים טובים, אלא לעסוק בהם בתורה, תפילה, בית כנסת, קריאת התורה, חיבור לחלק הרוחני. ולכן כתוב בזוהר שבשבת, השבת נקראת
הזוהר אומר, הר קודשי. הר קודשי זה מקום, מקום בית המקדש. זה שבת. מסביר הזוהר שהלב הוא המדור של יצר הרע. בלב יש שני חדרים, החדר הימני והחדר השמאלי. לב חכם לימינו, לב כסיל לשמאלו, וכתוב שיצר הרע יושב בין שני מפתחי הלב. וזה המשמעות של ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. אז בכל לבבך רש"י מביא במקום את המדרש, בכל לבבך בשני יצריך, ביצר טוב ויצר הרע. זאת אומרת, הבחירה של האדם נמצאת בלב, כאשר תמיד יש לך את הפוזיטיב ואת הנגטיב, את החיובי ואת השלילי. לא בשבת. בשבת כל הלב נקרא הר קודשי, בשבת, בגלל קדושת השבת, ואז לא ירעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי. זה נבואה לאחרית הימים. שלא ירעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, אבל הכוונה היא, אומר הזוהר, שבכל שבת ושבת, יש איזה מצב של אפשרות להשתחרר מהרוע, מהרע. בשבת. מכיוון שמי ששומר את השבת וחי את המציאות הרוחנית הזאת, אז החלק החומרי, או היצר הרע שיושב על החלק החומרי, הוא הרבה יותר חלש, הוא יותר מדוכא, הוא יותר לא נמצא. אוקיי. יום השבת, אז אמרנו, עולם שנה נפש, מקום המקדש בעולם. יום השבת זה בשנה, שאז השם יתברך שוכן בלב ישראל ונעשה לב הר קודשי, שהשם יתברך משפיע דברי תורה בלב כל אחד מישראל, הוא כתיב לא יראו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, דה ליבה, זהו הלב, דמדורה שהוא מדורו, מקום משכנו של יצר הרע בו. כמו שאמרו בזוהר, שבשבת נעשה הלב בחינת בית המקדש הר קודשי, והוא ניצול מקטרוג היצר הרע. ותלמידי חכמים דמשתדלה באורייתא, תלמידי חכמים שלומדים תורה, יתקרו ודמיין לשבתות. זה גם כן, שוב, רבי צדוק הכהן אומר בשלוש מילים, מערכת שלמה שנמצאת בקבלה. כתוב שתלמיד חכם דומה לשבת. בזוהר כתוב שרבי שמעון בר יוחאי נקרא שבת. מה, כאילו, מה זאת אומרת? שבת זה מציאות רוחנית. אז מי שנמצא במדרגה הזאת מנותק מן החומר, כמו רבי שמעון בר יוחאי, נקרא שבת. אני רק סתם אזכיר פה שהתימנים נוהגים בקבלת שבת, כחלק מקבלת שבת, לקרוא בר יוחאי, את הפיוט בר יוחאי, כל שבת, בקבלת שבת. הספרדים והחסידים נוהגים לשיר את זה בפיוט של זמירות שבת. חלק נוהגים, חלק לא נוהגים. אבל אצלנו זה נמצא בתפילה, אצל התימנים זה נמצא בתפילה בקבלת שבת בר יוחאי. זה כאילו חלק מקבלת שבת. שבר יוחאי, מדבר על בר יוחאי, נמשכת, אשריך, תלמיד חכם נקרא שבת, כך כתוב בזוהר. ותלמידי החכמים דמשתדלה באורייתא יקרו ודמיין לשבתות. והיינו, שבלב המשתדלים באורייתא משפיע השם יתברך דברי תורה תמיד. אז הם תמיד, במה מיוחד הרב שמעון בר יוחאי? שהוא התנתק מן העולם במשך 13 שנה רק למד תורה עם מינימום הכרחי של קיום של החומר, אבל כל מציאותה הייתה מציאות של תורה. והיינו שבלב המשתדלים באורייתא משפיע השם יתברך דברי תורה תמיד, דבריי אשר שמתי בפיך, ולט לך מילה ואין לך דבר לטבר היצר הרע, לשבור את יצר הרע, אלא אורייתא. בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין, ונעשה הלב הר קודשי. עכשיו שימו לב, כאן מתחיל העניין הגדול, והם מקדש בנפש. אז אמרנו, יש עולם שנה נפש. עולם זה בית המקדש בירושלים, בהר הבית. שנה זה השבת, זה קדושת הזמן. ונפש זה תלמידי חכמים שנמצאים במציאות של תורה מנותקים מכלל העולם הזה. וזה נקרא מקדש בנפש. ועל אלו השלושה, עולם, שנה, נפש, כתיב ועשו לי מקדש. שכל אחד מישראל יש לו חלק בזה. נכון, בשבת. כי מה קורה? אתה יכול, בשבת אתה כיהודי מחויב להתנתק מן החומר. אז עכשיו, אם אתה ממלא את השבת בתוכן הרוחני הנכון, אז לכל אחד יש חלק בעניין הזה. אבל הוא ממשיך, תראו. שהעשייה מצד ישראל, דה המקדש ומשכן נעשה מנדיבות לב של ישראל. וכמו שאמרו במדרש רבה, אפילו אחד מישראל יכול לעשות אותו. משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא את השאלה הזאת. איך אפשר לעשות מקדש לאלוקים? איך?
איך אדם יכול לעשות משכן לקדוש ברוך הוא? אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, זה הציטוט מן המדרש, אפילו אחד מישראל, כל אחד מישראל יכול לעשותו. מה זה אומר? שנאמר מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, דעיקר נעשה מנדבות ליבב. וזה המשמעות של נדבת לב. נדבת לב זאת אומרת, ברגע שנתנו את התרומה למשכן, לא נתנו את זה כמחויבים, אלא נתנו את זה מתוך רצון. תראו מה רש"י אומר על המילים האלה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי, אומר רש"י, ידבנו ליבו לשון נדבה, והוא לשון רצון טוב. כל הרעיון היה, זה לא חובה, זה לא חובה. אם זה חובה, אז אתה לא עושה את זה כי אתה שלם עם זה. אני חייב, אז אני נותן. נדבות לב זאת אומרת, אני רוצה לתת רצון טוב. ישנו ישנה גמרא בסנהדרין. הקדוש ברוך הוא ליבה ביי. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. דכתיב, והשם יראה ללבב. שימו לב אגב שבכל המקומות האלה כתוב לבב עם שני בטים. כי אמרנו לבבך, בכל לבבך. למה לא ואהבת את השם אלוקיך בכל ליבך? מה זה לבבך? שני יצריך. צריך לאהוב את השם בשני היצרים. אז ביצר טוב אנחנו יכולים להבין. אבל מה זה ביצר הרע? שאני מנתב את היצר הרע לתכלית. ואז הוא לא רע. כלומר, אני לוקח את אותו כוח שיכול לקחת אותי הפוך והחוצה, ומצ'נל אותו, מנתב אותו לקדושה. וזה נקרא, עכשיו, מאיפה זה לקוח הפסוק הזה? הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא לי בבית. מה הקדוש ברוך הוא רוצה מהאדם? את הלב. את הלב שלך. הלב זה השאיפה, זה מקור הרצונות והשאיפות. אז אם אתה מנתב את כל הרצון של הלב, לאמת, את זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. מאיפה זה לקוח? מפסוק בשמואל א'. על מה מדובר כאן? שמואל נשלח על ידי הקדוש ברוך הוא להמליך את דוד. אבל הוא אמר לו, תלך לבית לחם, ככה הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, תלך לבית לחם, יש שם יהודי בשם ישי. אחד מהילדים שלו הוא המלך. לך תמשך אותו למלך. מגיע שמואל, זה מתואר שם בשמואל א' פרק ט"ו, פרק ט"ז. מגיע שמואל לבית לחם. שמואל היה ברמה, ברמת שמואל, והוא מגיע לבית לחם. הוא מגיע לביתו של ישי, והוא אומר לו, אני רוצה לראות כל הילדים שלך. אז כתוב שהיו לו 7 ילדים, הוא העביר את כולם לפניו. היו לו 8 ילדים, אבל הוא העביר רק 7 לפני שמואל, ו... לגדול קראו אליאב, האח הגדול של דוד, קראו לו אליאב. שמואל רואה אותו והוא מאוד מתרשם ממנו. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אחד מבניו של ישי, אולי זה הוא, אליאב, אומר לו הקדוש ברוך הוא כך, הנה זה הפסוק. ויאמר השם לשמואל, אל תבט אל מראהו ואל גובה קומתו, כי מאסתיהו. מאסתיהו אין הכוונה שהוא היה רע, אבל זה לא זה שבחרתי בו. לא זה. אני לא מתרשם מההופעה החיצונית. ואז הוא אומר פה משפט, כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. הוא אומר, יש הבדל כשאתה מנסה לחשוב למה אלוקים מתכוון. אז איך אתה עושה האנשה. אתה אומר, וואו, אם אני מתרשם מההופעה החיצונית, סימן שזה זה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אתה רואה בעיניים, אני רוצה את הלב, ואני רוצה את הלב, ולכן הוא אומר, זה לא אליאב. ואז הוא מעביר את השני ואת השלישי ואת הרביעי ואת החמישי ואת השישי ואת השביעי, והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא זה ולא זה ולא זה ולא זה ולא זה. נגמרו הילדים של ישי. אז שואל אותו שמואל, התמו הנערים? אומר לו ישי, האמת היא שיש עוד אחד, אבל בטח אליו לא התכוונת, לכן לא הבאתי אותו בכלל. הוא רואה צאן והוא גם ג'ינג'י. אז הוא לא הביא אותו בכלל. אומר לו שמואל, אני אמרתי לך להביא את כל הילדים שלך. כי בינתיים זה לא אף אחד מאלה. אז תביא אותו. אז כשהוא מביא את דוד, הקדוש ברוך הוא אומר, זהו. כי הוא רואה ללבב. טוב, זה העניין בפסוק. הגמרא אומרת שמזה אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא ליבה באה. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, את הלב. ולכן כשכתוב כאן,
מעט כל איש אשר גדבנו ליבו, לשון נדבה, הוא לשון רצון טוב. התרומה למשכן הייתה בנדיבות לב. לא כשהלב מרגיש אני מחויב, אלא אני רוצה. אני רוצה. גם בשלמה המלך בספר משלי, תנה בני לבך לי. זה בעצם האופן המקראי של הפסוק, של מה שהגמרא כאן אומרת. הקדוש ברוך הוא לי בבעיה, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב. אז הנה, בלשון הפסוק במשלי, תנה בני לבך לי, ועיניך דרכי תיצורנה. תנה בני לבך לי, אומר המלבים על זה, תנה בני לבך לי, על ידי שתיתן לי לבך, שהלב מציין, כלומר מה הלב מסמל, שימשלו חוקי החוכמה בליבו, ושלא ימשלו בו ספקות, המינות, כפירה וההכחשות, בעניין שחוקי החוכמה יהיו חקוקים וכתובים על ליבו תמיד, ולא יימצא בו עניין אחר. זה נקרא תנה בני לבך לי, שהלב יהיה נקי, שהלב יהיה טהור, שבלב לא תהיינה נגיעות וחיפוש של כל מיני דברים שמסיטים מהאמת כמו שהיא. זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה, את הלב. אנחנו רוצה לב טהור, בעיקר לעניין הזה של הנדבה הזאת, לבניין המשכן. אבל זה מוביל אותנו בצירוף הדברים שאמר רבי צדוק הכהן, לדבר מאוד מאוד גדול, ובואו נראה מה נספיק מזה. השח, השפתי כהן, אמרנו, הזכרנו אותו הרבה פעמים בהרבה שיעורים, הוא אחד מהמפרשים של התורה על פי הקבלה. הוא מפרש את פרשיות התורה, את פסוקי התורה על פי הקבלה, בואו נראה. על הפסוק הזה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא אמר משכן, זוכרים ציינו את זה בהתחלה, למה מוזכר פה מקדש, זה משכן, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, לא אמר משכן אלא מקדש, לומר שאם יקדשו עצמם, יהיה כל אחד מהם מרכבה לשכינה. אז זה ציווי לכל אחד מהם ישראל. בכל דור, לאורך כל ההיסטוריה, זה לא בניין את המשכן ההוא, אז, אלא ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, שאם יקדשו את עצמם ועשו לי מקדש, אם הם יקדשו את עצמם, כבר הסברנו איך מקדשים, אשר קדשנו במצוותיו. וזה באמצעות ניקוי הלב מכל מיני אינטרסים אחרים. הפעולה היא בנדבת לב, אני רוצה לעשות מה שנכון, כן? אם יקדשו עצמם, יהיה כל אחד מהם מרכבה לשכינה. וזהו, ושכנתי בתוכם ממש. לזה אמר ועשו, מדבר לכלל ישראל, לדורות, ולא אמר ועשית, כי כל אחד רמוז המשכן בגופו. הארון שבמשכן, איפה הוא נמצא באדם? בלב. הארון רמוז בלב. והכרובים שעל הארון הם בריאה שהיא מכותבת ומרחפת על הלב. מרחפת על הלב, כי הכרובים נמצאים על הארון. אז הכרובים האלה זה החיבור שבין המצווה למצווה. בין עם ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. זה הכרובים וזה מרחף על הלב. זאת אומרת, אם הלב מוקדש לדבר הנכון, דהיינו לעשיית רצון השם, אז הנה, הלב של האדם הוא הארון, והקרובים הם הבריאה שמחותבת ומרחפת על הלב, והשולחן הוא הכבד, והמשכן הוא גוף האדם, והקרשים הם הצלעות, ומזבח העולה הוא הצטומחה, שזה הקיבה, והפרוכת הוא התרפש, שזה מבדיל בין עברי הנשימה ועברי האכילה, זה הפרוכת שמבדילה, והמנורה הוא השכל. המנורה הוא השכל, שיש לו שלושה קנים, נכון? המנורה, אנחנו נראה בפרשת השבוע, היו לו שלושה קנים יוצאים מצידיה. מצד אחד שלושה קנים, מצד שני שלושה קנים, ובאמצע עוד קנה, זה מנורת שבעת הקנים. תראו מה הוא אומר כאן. מה זה המנורה? המנורה זה השכל. מעניין. והמנורה הוא השכל שיש לו שלושה קנים שפועל בהם. והם העין והאוזן והיד. למה? למה הם שלושת הקנים של השכל? כי עם העין אנחנו מתחברים למציאות, עם האוזן אנחנו שומעים את הצלילים של המציאות, עם היד אנחנו פועלים. הפעולה של החיבור, כלומר אני רואה דברים, אני שומע צלילים, אני רואה, העין והאוזן מחברים אותי אל המציאות שמסביבי. כתוצאה מזה אני יוצר אינטראקציה עם המציאות, זה נעשה באמצעות היד. היד היא הכלי המחבר בין האדם לבין המציאות. והמנורה הוא השכל, שיש לו שלושה קנים שפועל בהם, והם העין והאוזן והיד. שלושה מצד אחד, זה יד ימין, ושלושה מצד אחר.
אז זה שלושת הקנים משני הצדדים, כן? גם היד יש לה שלושה פרקים. החלק של הזרוע, החלק הזה והחלק של כף היד, כן? היינו שלושה קנה מנורה מצידה אחד ושלושה קנה מנורה מצידה השני. ומזבח הקטורת הוא הריח. ויש מי שפרש שהמרה הוא המנורה שמאירה לכל הגוף. אם כן, בתוכם ממש. ושכנתי בתוכם, הכוונה היא, בתוך גופו של כל אחד ואחד. אז כל מה שצריך זה לקדש את הגוף. ככל אשר אני מראה אותך וכן תעשו, היה לו לומר כן תעשו. מהי וכן? זוכרים שאלנו על הוו? מה זה הוו וכן תעשו? אלא לרמוז למה שאמרנו, שיעשו בגופם, שיקדשו עבריהם ויעשו משכן ומרכבה לשכינה. ולזה אמר ועשו וכן תעשו, שתי פעמים. אחד למשכן ואחד לגופם. אז אם כן, פרשת תרומה היא לא אירוע שקרה פעם. צריך לתרום, דהיינו, לעלות ממדרגה שפלה של חומר וגשמיות למקום מרומם יותר. וזה רלוונטי לכל יהודי, בתוכם, וכן תעשו לדורות. עכשיו, לא רק השפתי כהן מי זה שראינו קודם? הפרי צדיק, אלא בואו תראו עוד כמה דברים בעניין הזה. המלבים. המלבים כאן, וציווה וכן תעשו, שכל אחד יבנה לו מקדש בחדרי לבבו. כי יכין את עצמו להיות מקדש להשם ומעון לשכינת עוזו. כמו שאמר השם לדוד, בזמן בניית בית המקדש, כמו שאמר השם לדוד, והגיד לך השם כי בית יעשה לך השם. בית יעשה לך השם. כך הקדוש ברוך הוא אומר לדוד. רוצה לומר שאתה בעצמך תהיה בית להשם. כי דוד היה הרגל הרביעית שבמרכבה. נכון, דוד היה הרגל הרביעית, האופן הרביעי במרכבה, ובאופן זה כן תעשו לדורות. שכל אחד יבנה מקדש בחדרי לבבו, ויכין מזבח להעלות כל חלקי נפשו להשם. ולכן זה הנפש. שבעולם שנה נפש, אז זה הנפש. הנפש זה הנפש של כל יהודי, שצריך לחיות את המציאות שלו, את הקיום שלו בעולם הזה, עם לארח בתוכו את ריבונו של עולם. עשו לי קיתון שאדור בתוככם, ביניכם. עד שימסור נפשו לכבודו בכל עת, כמו שאמר אברהם, ואנוכי עפר ואפר. שחשב את עצמו אברהם, שהוא עלה עולה להשם, ואפרות צבור על מזבח הלב הנשבר והנתקה לפני קונו. זאת אומרת, זה האבות. האבות הם המרכבה, ואנחנו, זוכרים את הרמב"ן בתחילה? אנחנו מעשה אבות סימן לבנים, ומתי נגיע אל מעלת אבותינו? כדי שכשנהיה מרכבה לשכינה כמו שהם היו. לדבר הזה מצטרף האלשיך, ואני לא חושב שנספיק יותר מהאלשיך הזה, האלשיך הקדוש היה בדור המקובלים בצפת, לפני 500 שנה, בתקופה של האלשיך, רבנו משה אלשיך, הוא היה בתקופה של הארי הקדוש ושל רבנו יוסף קארו, תקופת המקובלים בצפת. אז הוא גם כן מתייחס לעניין הזה, והוא מסביר את הדבר מאוד מאוד, באופן מאוד ייחודי, תראו. ושכנתי בתוכם, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, ולא אמר בתוכו, אלא בתוכם. אומר האלשיך כך, הנה שמעתי לומדים מכאן, כי עיקר השראת השכינה באדם הוא, ולא בבית, אפילו לא המשכן, אפילו לא בית המקדש, עיקר השראת השכינה זה באדם. כי מאומרו בתוכם, לא בתוכו, אלא בתוכם, וכן אומרו וכן תעשו. עכשיו הוא מסביר את זה. אמנם היא על דרך מאמרם זיכרונם לברכה, שבימי ליל הזקן יצאה בת קול ואמרה, יש ביניכם, זה גמרא במסכת סנהדרין, יש ביניכם מי שראוי שתשרה עליו שכינה כמשה רבנו, אלא שאין הדור ראוי לכך. יצאה בת קול משמיים בתקופת הלל הזקן, שזה היה בערך 100 שנה לפני חורבן הבית השני, אחרי שכבר פסקה נבואה. הנביא האחרון היה מלאכי, בערך 300 שנה לפני כן. יצאה בת קול בבית מדרשם של בסנהדרין, בתקופה של בית שני, ואמרה, יש כאן מישהו שראוי שתשרה עליו שכינה כמשה רבנו. אלא שאין דורו ראוי לכך. כלומר, מכיוון שאנחנו חורבן בית המקדש, אז בגלל אבונות הדור חרב בית המקדש, חרבה מדרגת הקדושה, לכן בפועל זה לא יקרה. אבל אילו היה אפשרות, אז היה פה מישהו שיכל לשרות עליו שכינה כמשה רבנו. נתנו עיניהם בהלל הזקן. כי הלל היה ענב, ומשה רבנו כתוב שהוא ענב מכל אדם, והוא היה גם
הוא היה אדם גדול, הלל הזקן. נתנו עיניהם בהלל הזקן. אם כן, מצטט את זה אלשיך ואומר כך, יהיה על דרך מאמרם זיכרונו לברכה, במסכת סנהדרין, שבימין הלל הזקן יצא בת קול ואמרה, יש ביניכם מי שראוי שתשרה עליו שכינה כמשה רבנו, אלא שאין הדור ראוי לכך. אז שואל פה אלשיך, כי מה העניין אומרם כמשה רבנו? והיה די שיאמר שתשרה עליו שכינה. מה זה כמשה רבנו? אחו, כי מאז הייתה שכינה למטה טרם יחתה האדם. ובהעבותו, חטא אדם הראשון, עלתה לרקיע הראשון, ובדור אנוש לשני, לרקיע השני, וכן על זה הסדר עד השביעי. הוא מצטט כאן מדרש. אני אעבור רגע ברשותכם אל המדרש הזה. לא נספיק לראות את כל זה, אל תדאגו. הנה המדרש, מדרש רבה. מדרש רבה, ספר בראשית. עיקר שכינה בתחתונים הייתה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז בגן עדן שרתה שכינה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי שתהיה, כדי לשכון בתוך הבריאה הזאת. עכשיו, הבריאה הזאת היא גשמית. הקדוש ברוך הוא רוחני. למה הקדוש ברוך הוא בחר שתהיה לו שכינה כאן במציאות הגשמית, הנמוכה? אז כתוב כך במדרש. עיקר שכינה בתחתונים הייתה. כיוון שחטא אדם הראשון, נסתלקה שכינה לרקיע הראשון. יש שבעה רקיעים. חטא קין, ברצח שלו את הבל, נסתלקה שכינה לרקיע השני. דור אנוש, עבדו עבודה זרה, אז אוכל לקרוא בשם השם, נסתלקה שכינה לשלישי, לרקיע השלישי. דור המבול, השחית כל בשר את דרכו על הארץ, נסתלקה שכינה לרקיע הרביעי. דור הפלגה, בניין מגדל בבל, נעשה לנו שם, נלחמו עם הקדוש ברוך הוא, נסתלקה השכינה לחמישי. סדום, סדומיים, לשישי. ומצרים בימי אברהם לשביעי. בתקופה של פרעו שלקח את שרה, כן? אז נסתלקה השכינה לרקיע השביעי, כלומר השכינה פשוט עלתה, התנתקה מהעולם בהדרגה. וכנגדן, אז זה מה שקרה אז, וכנגדן, עמדו שבעה צדיקים. כנגד הדורות של הרשעים שהרחיקו את השכינה מן העולם, אז עמדו שבעה צדיקים, ואלו הם. אברהם, יצחק, יעקב, לוי, קהת, עמרם, משה. עמד אברהם והורידה לשישי. היא הייתה ברקיע השביעי, הוריד אותה לשישי, את השכינה. עמד יצחק, בעקדת יצחק, הורידה מן השישי לחמישי. עמד יעקב והורידה מן החמישי לרביעי. עמד לוי והורידה מן הרביעי לשלישי. עמד קהת והורידה מן השלישי לשני. עמד עמרם והורידה מן השני לראשון. עמד משה והורידה מלמעלה למטה בהקמת המשכן. ולכן זה הפירוש, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כלומר, עשיית המשכן שהייתה בדורו של משה, על ידי משה בסופו של דבר, זה מה שגרם שהשכינה תחזור בחזרה לאן שהיא הייתה לפני חטא אדם הראשון. וזהו שאמר הכתוב, וזה מדרש רבה, בואו נראה את מדרש תנחומה, גם הוא מדבר על זה מזווית נוספת, זהו שאמר הכתוב בשיר השירים, באתי לגני אחותי קלה. אז כתוב פה באתי לגני, לא כתוב באתי לגן, אלא לגני, לגן שלי. אמר רבי שמואל בר נחמן, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את העולם נתאווה, שתהיה לו דירה בתחתונים, כלומר במציאות הגשמית, כמו שיש לו בעליונים, ברא את האדם, וציווה אותו ואמר לו, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. ועבר על ציוויו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך הייתי מתאווה שתהיה לי דירה בתחתונים, כמו שיש לי בעליונים, ודבר אחד ציוויתי אותך ולא שמרת אותו, מיד צילק הקדוש ברוך הוא שכינתו לרקיע הראשון, מנעין, תכתיב, וישמעו את כל השם אלוהים מתהלך בגן. בגן. כיוון שעברו על הציווי, צילק שכינתו לרקיע הראשון. עמד קין והרג להבל מיד שסילק חינתו לרקיע השני וכולי, כדי איתה לאל בסדר פקודי. אמר הקדוש ברוך הוא, שבעה רקיעים בראתי, ועד עכשיו יש רשעים לעמוד בה? מה עשה? קיפל את כל הדורות הראשונים, הרשעים, והעמיד את אברהם. כיוון שהעמיד את אברהם, סיגל מעשים טובים, ירד הקדוש ברוך הוא מרקיע השביעי לשישי. עמד יצחק ופשט את צווארו על גבי המזבח, ירד משישי לחמישי וכולי. עמד משה והורידה לארץ שנאמר, וירד השם על הר סיני, וכתיב, באתי לגני אחותי קלה. אמתי? כשהוא קם המשכן. לגני זה לגן שלי שהייתי בו, וחטאי בני האדם גרמו להסתלקות השכינה, אז מה קרה בזמן הקמת המשכן? הוא חזר חזרה
לגני. זה נקרא שהשכינה חוזרת ושוכנת בעולם. באתי לגני, אומר המשך המדרש, אמר רבי שמעון בן אסיני, באתי לגן, אין כתיב כאן, אלא באתי לגני, לאותו גן שנסתלקתי ממנו, שנאמר, וישמעו את כל השם אלוקים, מתהלך בגן לרוח היום. אז זה אותו גן, כלומר, ההתייחסות בשיר השירים היא לאותו גן שמופיע בספר בראשית פרק ב', וישמעו את כל השם אלוהים, מתהלך בגן לרוח היום. בסדר? אז אם כן, מה שיוצא, זה שהקמת המשכן זה החזרת השכינה אל העולם. ואגב, זה עניין מאוד מאוד גדול, שנמצא מאחורי כמעט כל העניין של תורת הקבלה. כל ההיסטוריה של העולם קשורה לקשר, וזה שיר השירים, בין הקדוש ברוך הוא לבין הבריאה. הקדוש ברוך הוא תלה את הקשר שלו אל הבריאה במעשה האדם. והאדם גרם להתרחקות, לניתוק שבין הקדוש ברוך הוא לבין הבריאה, לא ניתוק גמור, אבל התרחקות. וכל שיר השירים מדבר על הדוד, שזה השכינה, והרעיה, שזה עם ישראל, ויש שם מפגשים והתרחקויות, מפגשים והתרחקויות, כי לכאורה, אחרי שכבר נברא המשכן, אז חזרנו למצב האופטימלי, הנה, הקדוש ברוך הוא חזר לגן. הבעיה היא שגם אחר כך אנחנו לא התנהגנו נכון, וגרמנו לסילוק השכינה בחורבן בית ראשון. כל החטאים האלה גרמו לסילוק השכינה, ובית שני לא חזרה שכינה. היה בית שני, רק לא היה בו שכינה. היו חמישה דברים שהיו חסרים בבית שני, שהיו בבית ראשון ולא היו בבית שני, אחד מהם זה שכינה. ולכן אנחנו מתפללים בכל יום, ותחזנה עינינו, ברוך אתה השם, המחזיר שכינתו לציון. השכינה צריכה לחזור. עכשיו, מי אמור להחזיר אותה? אנחנו. כי העולם עזב את זה. העולם עזב את זה כבר אצל אדם הראשון, ואחרי זה בכל הדורות. אברהם היה הראשון, ואחריו יצחק, יעקב, משה, קהת, אמרם ומשה, ואז חזרנו לזה, אבל עכשיו אנחנו גרמנו שוב לסילוק הזה. זה האסון הנורא שקרה בחורבן הבית הראשון, וזה לא התרפא עד לאחרית הימים. רק שיבנה הבית השלישי, אז תחזור השכינה. אלה התהליכים שמאחורי העניין. עכשיו, מה זה אומר שהקדוש ברוך הוא התרחק מן העולם? כל הצרות באות במצב שאין קשר בין הבורא לבין הבריאה. עכשיו, הסיבה ליש קשר או אין קשר זה בחירת האדם. טוב, נחזור לאלשך. אז אלשך אומר שם כך. כי מאז הייתה השכינה למטה. טרם יחטא האדם. כן? בהתחלה, בתחילת הבריאה. ובהעבותו, כשהוא חטא, עלתה לרקיע הראשון ובדור אנוש לשני, וכן על זה הסדר עד השלישי. ובא אברהם והורידה לשישי, יצחק לחמישי, זה הציטוט של המדרשים שראינו, מדרש רבה ומדרש סנחומה. לוי לשלישי, קהת לשני, אמרם לראשון, משה לארץ. כן, היה ראוי הלל, אז הוא מסביר פה את הגמרה הזאת של הלל שראוי שתשרה עליו שכינה כמשה רבנו. אז הוא שאל, למה כמשה רבנו? כן, היה ראוי הלל להשרות שכינה בארץ, בהשתלשלותו, ההשתלשלות הזאת של הירידה מכל הרקיעים חזרה אל הארץ, וזהו שתשרה עליו שכינה כמשה רבנו. באופן שעל ידו תתפשט ותימשך לארץ כמשה רבנו עליו השלום בזמן הקמת המשכן, ולא עליו לבדו. אלא, זאת אומרת, זה לא שהשכינה תשרה עליו, אלא באמצעותו היא תשרה בחזרה בבריאה, באמצעותו של צדקותו של הלל כשם שהיה אצל משה, אלא שאין דור ראוי לכך, אלא שאין דור ראוי לכך, כי בעוונותם מבדילים בין הארץ ובין השמיים, ואין מבוא להשראת שכינה בארץ למענם. כלומר, בגלל החטאים. והוא מאמר הכתוב בירמיהו, היכל השם, היכל השם, היכל השם המה. זה פסוק. מה אומר שם ירמיהו? לומר, אל יעלה על רוחכם, כי היכל השם הוא ואח יניחהו יתברך. בתקופת ירמיהו הנביא, לפני חורבן הבית הראשון, אז היו נביאי שקר של המלכים הרשעים שהיו שם בירושלים, מלכי יהודה הרשעים, היו להם נביאי שקר. ירמיהו אמר, הבית הולך להיחרב, אתם הולכים לצאת לגלות. ונביאי השקר אמרו, לא. הקדוש ברוך הוא לעולם לא יחריב את ביתו. אז אומר להם ירמיהו, אתם אומרים, היכל השם, היכל השם, היכל השם המה. אתם צריכים להבין שכל המציאות יש את היכל השם, דיינו את המקדש, זה בגלל הקדושה של עם ישראל. ואם עם ישראל פועל בצורה של אנטי קדושה, אז זה לא יעזור. זה מה שאומר שם ירמיהו. היכל השם, היכל השם, היכל השם, אגב, יש עניין למה זה שלוש פעמים, לומר, אל יעלה על רוחכם כי היכל השם הוא ואח יניחהו יתברך, כי הלא היכל השם המה.
וכאשר הם ראויים להשרות השכינה בין נשמותיהם, ישתלשל ויתפשט השפע אליך לשם. זאת אומרת, אין קדושה במקדש עצמו, בבית של האבנים, אפילו בית המקדש היה בירושלים, אלא אם עם ישראל נמצא במצב של קדושה, זה מוריד את השכינה, ודרך השכינה זה מגיע לבית המקדש. לכן כשעם ישראל מסלק חלילה ממנו את הקדושה, כמו שהיה אז, ממילא בית המקדש יחרב. אבל החורבן הוא נעשה אצל עם ישראל בתוך עצמם. וכאשר הם הרואים להשרות שכינה בנשמותיהם, ישתלשל ויתפשט השפע אליך לשם, כי למענם להיות איתם משכן את שמו יתברך במקום ההוא. כי נפשותם הם המשכן האמיתי, ומהם יתפשט אל המקום המיוחד ההוא. וזה מאמר שלמה באומרו, שימו לב לפסוק הזה, אנחנו רואים את זה בשבת, בפתיחת ההיכל, יהיה השם אלוהינו עמנו, שתשרה שכינה עמנו, בעצמנו. כאשר היה עם אבותינו מזה, אברהם, יצחק ויעקב עבדיו, כי האבות הם המרכבה. זה הפירוש, יהיה השם אלוקנו עמנו, כאשר היה עם אבותינו, שאנחנו נהיה משכן לשכינה, כשם שהאבות היו המרכבה. וזהו, ועל ידי כן, אל יעזבנו ואל יתשנו. מה שאין כן, בהאבותינו, אם אנחנו מעוותים את דרכנו, שיעזוב החלו ויסתלק. כי אין חפץ השם לשכון בארץ, כי אם על ידי השראתו בנפשות ישראל, שמהם עושה עיקר. ובהינסעם, כשהם נמצאים במצב מרומם, מהיותם מרכבה אל השכינה, ינסעו משכנות לאוויר יעקב לאומתם, כי מהם יימשך. ובהיעדרם חלילה מיות ראויים לכך, עזוב יעזוב את המשכן או את המקדש אשר בחל לשכן את שמו שם. זאת אומרת, מה זה אומר? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, המקדש יש לו זכאות, שייכות להיות קיים רק אם אנחנו נותנים לו את ההצדקה לזה, בזה שאנחנו מקדשים את עצמנו כשם שאבות. ועל פי הדברים האלה תהיה כוונת הכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. כי אחת דיבר אלוהים, שתיים זו שמענו. אחת, ועשו לי מקדש. שנית, שיעשו באופן שיתקיים המקדש, במה שיכשירו מעשיהם להיות עצמם היכל השם. ותהיה שכינתו יתברך שוכנת בתוכם ובקרבם, שיהיו היכל השם המה. שויהי נועם השם עליהם בעצם, עליהם. וזהו, ושכנתי בתוכם. כי אין הוא יתברך עושה עיקר מהעצים והאבנים. מהזהב, הכסף ונחושת והעצים והאבנים שמהם נבנה בית המקדש. כי הם מהאנשים הצדיקים אשר נפשותיהם משכנות לאוויר יעקב. ומה שאמרתי ושכנתי בתוכם, אל יקשה בעיניכם לומר, מי זה יוכל עצמו להיות משכנו יתברך בו. נכון, אנשים יגידו, אז רגע, מה אנחנו יכולים עכשיו לקדש את עצמנו להיות מקדש? מי יכול לעשות את זה? כלומר, להיות קדוש, דהיינו לנקות את הלב מכל ענייני העולם הזה ולהיות רק המשכן של השכינה, זה נראה גדול עלינו, נכון? תראו מה הוא אומר על זה. ומה שאמרתי ושכנתי בתוככם, אל יקשה בעיניכם לומר, מי זה שיוכל להכין עצמו להיות משכנו יתברך בו? ומה גם אחר התקלקל לחנתם בעגל? נכון, אחרי שהם קיבלו את התורה, הם קלקלו בעגל. כי ידעו לכם, כי וכן תעשו. נכון, זה וכן, עם הוו, וכן תעשו. כי יש לאל ידכם בטוב בחירתכם. זה תלוי בבחירה שלכם, ולכן כל אחד יכול. ולהורות להם, כי הבא להיטהר, השם עמו לסייעו לכשירו בעצם. והם כבר באו להיטהר, כי מאמרם זיכרונם לברכה בפרקת רבי אליעזר, כי כן עשו ישראל אז, נכון? היה חטא העגל, ואז נשברו הלוחות, ואז משה עולה להר ומתפלל, ואז בראש חודש אלול, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עלה אליי, עוד פעם, נכון, פסול לך שני לוחות אבנים, ואז מה קרה? היה חודש אלול שהיה חודש של תשובה. כל חודש אלול, זה מה שכתוב בפרקת רבי אליעזר, דיברנו על זה בחודש אלול ובראש השנה. כי כן עשו ישראל אז, מראש חודש אלול, שעלה משה הפעם השלישית, שבאו להיטהר, על כן, בסוף ה-40 יום שירד משה בציווי המשכן, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, תקיל את בני ישראל ותעשה את המשכן. אמר לו, הוא התברך לו להם, וכן תעשו. כאילו, פיו התברך דיבר בם לנוכח. כלומר, אל יתמאו על החפץ. איך הדבר הזה יכול לבוא לידי ביטוי, לאפשרות להקים בית לשכינה אחרי שחטאנו בעגל? חטא העגל היה החטא הקולוסלי של כלל ישראל לדורות, נכון? אז היה פה קלקול גדול. אז איך שייך שאנחנו נכין את עצמנו כמשכן לשכינה אחרי העגל? אז התשובה, אחרי שעשו תשובה על זה באלול, קיבלו את הציווי על המשכן. כי תאמר להם, ושכנתי בתוכם, כי הנני בא, כמדבר לנוכח איתם, ואומר להם, וכן תעשו, כאילו לפניי הם, אתם
ואתם אני מאז החלו להיטהר. ומבשרם, וכן תעשו, ולא עוד אלא שמעלה אני עליהם, כאילו הכל הם עושים, עם שאני המלמדם ומסיים להועיל, וזהו וכן תעשו. זאת אומרת, מה אנחנו לומדים מזה? שאדם לא יגיד, תחלש דעתו ויגיד, איך אני יכול להיות משכן לשכינה? הרי קלקלתי כל כך הרבה. יש אפשרות לתקן את זה. והראיה, שאחרי חטא העגל שהיה החטא הכי גדול שהיה, עשו תיקון, ואז הקדוש ברוך הוא אמר, ושכנתי בתוכה. זאת אומרת, יש אפשרות גם אחרי קלקולים גדולים, לתקן ולהיות משכן השם. איך? על ידי לקדש את עצמך. קידוש עצמי. אז זה אפשרי. אני רק אזכיר את הדבר הבא. שימו לב, זה שיר יפה. אני גם אשיר אותו בשבילכם. רבי יצחק קוטנר, שכבר הזכרנו כמה פעמים בשיעורים שונים את פחד יצחק, ושיעורים שהוא מסר, שזה הדברים הכי עמוקים שיש. הוא חיבר שיר. והשיר הזה רלוונטי כל כך לפרשת תרומה, לכן אני מביא אותו כאן. בואו נראה את השיר קודם כל. זה ממש שיר קצר מאוד, רק זה. בלבבי משכן אבנה, להדר כבודו. כמו שאמרנו, ועשו לי מקדש, כל אחד מצווה בדבר הזה אצל עצמו, לבנות בלב שלו, אשר ידבנו ליבו. בלבבי משכן אבנה, להדר כבודו. ובמשכן הזה מזבח אשים לקרני הודו, להארה. ולנר תמיד אקח לי את אש העקדה. זה יהיה נר, נר לרגלי דבריך. כלומר, לאור הנר הזה אני הולך. מה זה העקדה? מה זה העקדה? מסירות נפש למען השם, כמו שעשה יצחק. ולנר תמיד אקח לי את אש העקדה, ולקורבן אקריב לו את נפשי היחידה. אז זה השיר. לשיר הזה יש מנגינה מדהימה שחיבר אותה רבי יצחק קוטנר בעצמו, שהיה אדם ענק, אדם גדול מאוד, אחד מגדולי המעמיקים בכל הדורות. והיה לו גם את הכישרון הזה. מה? על איזה מה? מתי חי רבי יצחק קוטנר? נפטר לפני 30 שנה, 40 שנה. הוא היה ראש ישיבת חיים ברלין. רבי יצחק קוטנר. אז השיר הולך ככה, אנחנו שרים אותו בדרך כלל בבית, ככה בסעודה שלישית, כי זה שיר כזה שיש בו הרבה רגש. אז השיר הולך כך. בלבבי משכן אבנה להדר כבודו, ובמשכן מזבח אשים, לקרני הודו, ולנר תמיד אקח לי את אש העקדה, ולקורבן אקריב לו את נפשי, את נפשי היחידה. זה השיר. זה השיר. וזה שיר. וזה שיר שמסביר בדיוק את כל מה שלמדנו עכשיו. שלמעשה הציווי הוא תרומה מנדבת לב. זה לא חיוב. אין משמעות לזה אם אתה נותן את זה כי אתה חייב. רק אם בנדיבות לב אני נותן, את מה אני נותן? את הלב בעצמו. תנה לבך, תנה בני לבך לי. רחמנה לי בבית. ואם אתה נותן את הלב עם שני החדרים שלו, הבכל לבבך להשם, אז אתה בונה משכן. וזה האופן שבו אנחנו מגיעים למעלת אבותינו שהיו מרכבה לשכינה. לעולם חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? אז זה בעצם הציווי לדורות, וזה עושה את פרשת תרומה, לא רק למשהו של פעם. אבל התרומה פה זה כסף, לא? כן, אבל כבר הסברנו שעם הכסף מה עושים? בונים את המזבח, ובונים את הארון, ואת הכרובים, ולמעשה, התרומה פה היא נדבת הלב, כן, היא נדבת הלב. גם בימינו יש מקום לתרומה פיזית, טכנית, של כסף, זהב וכו'. ואגב, הדרך באמת היום לבנות, צריך לדעת ש... כתוב בנביא יחזקאל, שאף על פי שחרב בית המקדש,
בתי כנסיות ובתי מדרשות הם מקדש מעט. כלומר, בתקופה של הגולה, שאין לנו בית מקדש, אז יש לנו מקדש מעט. מקדש מעט זה בתי כנסיות ובתי מדרשות. וזה שני דברים שונים. בתי כנסיות זה מקום שמתכנסים בהם לתפילה. בתי מדרשות זה מקום שהם מתכנסים ללימוד. וזה המקדש. ולכן, גם בימינו יש בית מקדש, ויש צורך להחזיק את המקדשים האלה, כי זה הדבר שמחזיק את עם ישראל. מה החזיק אותנו בגולה כל השנים? מה עשה את הנס המדהים שנקרא עם ישראל חי? איך עם ישראל חי? מה זה עם ישראל? עם ישראל זה הדבקות שלו במורשתו, במעמד הר סיני, בתורה. אז גם היום יש לנו בתי מקדש קטנים בכל קהילה בעולם, בכל קהילה, כל מקום שיש יהודים, יש בתי כנסיות ובתי מדרשות. עכשיו, לבתי כנסיות אנשים יותר באים כדי להתפלל. לבתי מדרשות הולכים נבחרים שהולכים ללמוד תורה ומקדישים. נכון, כולם לומדים תורה וכולם מחויבים ללמוד תורה, אבל יש אנשים שמקדישים את עצמם ללימוד התורה בלבד, והם בעצם אלה שהם בית המקדש המהלך. הם בתי מקדש מהלכים. ובאמת העניין של התרומה הוא חשוב להחזיק תורה, להחזיק לומדי תורה, וגם היום אפשר, בזהב וכסף ונחושת. אבל מה שלמדנו היום זה מעבר לזה. כי לפעמים אנשים אומרים, אוקיי, אני מוכן לתרום ולתרום פה ולתרום שם, אנחנו מכירים את זה לצערנו, זה בושה וכלימה מה שקורה. זה דבר שתמיד משאיר אותי במין הרגשה מאוד לא טובה. נגיד שהולכים אפילו בשבתות, אבל בדרך כלל ביום ראש השנה, יום הכיפורים, נכון? אז עושים אוקשנים בבית הכנסת, נכון? מוכרים את הפרוכת ואת פתיחת ההיכל, ועושים מזה מסחרה. עכשיו, הנקודה היא לא רק הביזוי של בית הכנסת. לפעמים צריך את זה, כי באמת צריך להחזיק את המקומות האלה. איך יחזיקו את זה אם לא יתרמו? הבעיה המכוערת פה זה שמגיעים אנשים שמגיעים רק ביום כיפור לבית כנסת. כל השנה אתה לא תמצא אותם בבית כנסת. אני לא רוצה לקטרג, אבל יש להם דברים חשובים יותר לעשות ביום שישי בערב, במקום לבוא לבית כנסת להתפלל, הם הולכים לברים, ואני לא יודע לאן הולכים, עושים כל מיני דברים, וביום כיפור באים, ברוך השם, טוב שבאים ביום כיפור, לפחות עדיין יש להם איזה קשר ליהדות, אבל אז מה הם עושים? מה עושה יצר הרע? הוא אומר, אתה יודע מה, יש לי גילט, יש לי ממש רגשי אשמה שאני לא מספיק ככה בעניין, אז אני ביום כיפור הולך לתרום ולפוצץ את המחירים. ואז מעלים את המחירים ומגיעים למצב שבו בן אדם שהוא לא עושה שום דבר, אין לו שום קשר עם הקדוש ברוך הוא כל השנה, הוא חושב שבתרומה הוא ישחט את הקדוש ברוך הוא. אז זה לא כל... אז לפעמים זה קצת... הקדוש ברוך הוא אומר, מי צריך את התרומות שלך? אבל הגילטי, לפתור את הבעיה של הגילט, זה לא לשלם כסף, כי זה לא שוחד שאתה נותן לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה, קח 10,000 דולר כל יום כיפור ותן לי לעשות מה שבא לי, זה לא עובד ככה. זה טוב שנותנים, אבל צריך גם מחויבות לתורה, מחויבות לשמירת מצוות והכל. בכל מקרה, צריך להבין, העיקר זה לעשות מהיהודי עצמו, כל יהודי מחויב לעשות, לבנות את המשכן בתוך עצמו, ולמדנו על זה שיעור שלם היום גם. ולכן, זאת התרומה שאנחנו צריכים להרים בנדבת לב. להקריב את כל האינטרסים שהיצר הרע מציע לנו, זה התרומה, אני מקריב את זה, ולקורבן אקריב את נפשי היחידה. אני מזדהה, הגוף שלי הוא רק מעטפת שמארחת את הנשמה הקדושה ואת ריבונו של עולם. זה בעצם הרעיון של וכן תעשו לדורות, כפי שלמדנו כאן. יש כמובן גם עניין להחזיק תורה ולומדי תורה. אם אני בעצמי לא יכול ללמוד, אני יכול לתרום למען אלה שלומדים תורה ומפיצים תורה, וזה בהחלט גם משהו. אבל זה פחות מאשר המחויבות של כל אחד מאיתנו לקדש את עצמו כדי להיות מרכבה לשכינה. זהו, זה מה שיכולנו להגיד במסגרת הזאת, וכאמור יש פה כרגיל הרבה מאוד דברים שלא הספקנו, אבל בעזרת השם בהזדמנויות אחרות. תודה רבה לכם על ההקשבה. זה השיעור שלנו להיום.